שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי. היום נדבר על סימולטור קטילת הזומבים החדש, Dead Island 2. אני אגיד לכם את האמת, אף פעם לא הייתי מעריץ גדול של שקי הבשר הרקובים האלה. ללא כוונה להעליב, זה מה שהם. ולפעמים זה מרגיש כאילו יוצאים בערך 999 משחקי זומבים בשנה. מה שאני כן אוהב זה גיימפליי טוב. ופה Dead Island 2 עושה את העבודה. העובדה שהמשחק הזה נדחה שוב ושוב במהלך השנים ועבר מספר מפתחות מאז שהוכרז ב-2014 עלולה להדליק נורות אדומות אצל חלק מכם, וזה מובן. דווקא זה שהמשחק שרד טלטלות רציניות ובכל זאת הגיע לקו הסיום גרם לי לסקרנות. רציתי לבדוק בעצמי על מה היה כל הטררם. לפעמים המשחקים הכי בעייתיים הם גם הכי מעניינים. מצד שני, רק לאחרונה ראינו דוגמה הפוכה כמו אטומיק הארט, שעם כל הפוטנציאל שלו עדיין נושק עם שריטות וצלקות עמוקות. האם Dead Island 2 מצליח איפה שרבים אחרים נכשלו? תנו לייק לסרטון, סאב אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. Dead Island 2 מתרחש לאחר התפרצות זומבים אדירה בלוס אנג'לס, או כפי שנקראת פה, LA, שאילצה את הממשלה לסגור את כל האזור. הגיבור או הגיבורה שתבחרו, מתוך מספר דמויות עם יכולות שונות שיציעו לכם בתחילת המשחק, בעלי כישרון טבעי לניפוץ גולגלות של מתים מהלכים, וכמובן, בעלי חסינות מסתורית לנגיף. יום אחד עוד נגלה שזה בכלל ספין-אוף של Last of Us. אתם תראו. במהלך ההרפתקה נכיר דמויות צדדיות רבות, שחלקן במקור מהמשחק הראשון, ויחד ננסה להבין כיצד ניתן לתת ברקס מיידי לאפוקליפסת הזומבים המתקרבת. Dead Island 2 הוא פחות או יותר בדיוק מה שאתם מצפים. יש זומבים, יש נשקים, והמפגש בין השניים גורם לניצוצות ואיברים לעוף באוויר. אם אתם מדמיינים כרגע התניידות בפרקור ובריחה אינסופית מזומבים בעולם הפתוח של Dying Light 2, אתם תופתעו לגלות ששני המשחקים שונים באופן מהותי. Dead Island 2 הוא לא עולם פתוח. שמעתם נכון. קחו נשימה עמוקה וקבלו את העובדה הזאת, כי בתכלס זה לא נורא בכלל. אנחנו נבקר במספר לוקיישנים ברחבי LA, מאולפני הפקות קולנוע לווילות פרטיות של יוטוברים עשירים, בדוק עשו את הכסף שלהם מפורטנייט, לגני שעשועים, אזורים מסחריים וכו', שכל אזור מרשים בפני עצמו, ומושך אותנו לחקור כל פינה ופינה בחיפוש אחר סודות ובונוסים שחבויים ברחבי המפה. הכל נראה מעולה, רץ ב-60 FPS, אז אם זה המחיר של עולם רק חצי פתוח, נראה לי שההקרבה שווה את זה. אם Dying Light 2 מתמקד בהתגלבות ובריחה, פה אתם בדסים עם ארסנל נשקים משובח. בהתחלה יהיו לנו בעיקר נשקים פיזיים כמו עלות וסכינים, ובהמשך נמצא אקדחי מסמירים, רובים אוטומטיים, רימונים ומגוון כלי עינוי מושחזים ומסוכנים. תחושת ההתקדמות הזאת ממשיכה לכל אורך המשחק. ככל שנעלה רמות, נפתח קלפים בקטגוריות שונות שיאפשרו לנו לבנות בילד עוצמתי המותאם לסגנון המשחק שלנו. בעמדות שדרוג ותיקון הנשקים, כן, גם פה יש את מנגנון הנשקים המתקלקלים. סורי. נמצא בדרך כלל בלופרינטס לחפצים ויכולות חדשות, ונוכל לשנות תכונות בכל נשק, משדרוג העוצמה הבסיסית לסוג האלמנט שלו כמו חשמל, עץ או חומצה, לבונוסים אחרים כמו אקסטרה זעם מכל אויב שנהרוג, מה שיאפשר לנו להיכנס יותר מהר למצב הפיורי השימושי. להפתעתי, אין במשחק מצבי קושי שונים, אך בפועל כל דבר שאתם עושים נשמר, גם אם אתם מתים. מי שמחפש אתגרים נוספים יגלה בהמשך את קלפי האוטופייג' שהם סוג של חרב פיפיות ומוסיפים לעוצמה שלנו על חשבון התרפות מוגבלת ושינמוכים אחרים. אם בא לכם שותף למסע ההרג ההמוני, תשמחו לשמוע שיש גם קו-אופ במשחק. תוכלו לצרף עוד שני שחקנים ולהתמודד יחד עם גלי אויבים חזקים יותר, כאשר כל שחקן משיג לוט בהתאם ללבל של הדמות שלו. שחקתי לא מעט עם ציון הרשקוביץ מ-IGN, והיה לנו פשוט bloody good time. לסיכום, Dead Island 2 הוא חגיגת קטילת זומבים מענה ומשויפת למי שבמצב רוח למשהו קליל ואכזרי במיוחד. האויבים מבדרים, מגוונים והכי חשוב, מתפרקים לחתיכות ושכבות של גועל רפש מפורט ומרשים. אפילו נקבל מהם משאבים שונים בהתאם לאיבר שחטף את מלוא הנזק. ולפעמים פשוט מבדר לרדוף אחרי זומבי שנראה בדיוק כמו שליח של וולט. זה לא רק אני, נכון? אז גם אם אני לא מעריץ משחקי זומבים דגול, בזכות הגיימפליי הממכר, מצב הקורפ המעולה והשדרוגים השווים שממשיכים לזרום כל הזמן,
היה קשה לי להניח את השלט. זה לא איזה מאסטרפיס מטורף שישאר בראשי עוד שנים רבות. הסיפור גנרי כצפוי, ובכל זאת מדובר בעיקר בהתרוצצות וחיסול זומבים, אבל מי שמחפש משחק שלא אוכל את המוח בזמן קטילת אוכלי מוחות אחרים, Dead Island 2 מציע אחלה בידור, רק ממש לא לכל המשפחה. הציון שלי? מכל בסדר. תודה שצפיתם חברים, אשמח לשמוע מה חשבתם בתגובות, וכמובן תנו לייק לסרטון, סאב אם אתם חדשים, ונתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימי, שכנראה יהיה על Star Wars Jedi Survivor. ביי חברים.